סוף שבוע אלים באזור מעלה אדומים. מטח אבנים על קו 174 מירושלים למעלה אדומים. נהג האוטובוס ושני נוסעים נפצעו קל. בכניסה לעזריה התקהלו כ-40 פלסטינים המיידים אבנים ובקבוקי תבערה, מגלגלים צמיגים בוערים לעבר כוחות הביטחון. ההסלמה בשטח הוציאה את תושבי מעלה אדומים להפגין ברחובות ולהוציא את זעמם. לא לקנות מהם, להחרים אותם, שלא יבואו לעבוד פה ושלא יבואו להיות בעיר שלנו בכלל. זורקים עלינו אבנים, שישארו שם. הייתי לוקחת חלק בהפגנה, אני חושבת שזה חשוב, אבל אני גם חושבת שחשוב לשמור על מיתון, לא לאבד את הצפון. זאת אומרת, כל ההסלמה הזאת וכל הנוער שישר רץ ומתחיל להתלהם ומריבות ומנסה לעשות בלגן ולהציס את העניינים, לא זה מה שיביא לפתרון. גם ככה אנחנו מפוחדים. תשמעי, יש לנו ילדים קטנים, מפחדים לצאת לכיוון ירושלים, זה קצת אבסורד. יום חמישי זרקו עלינו אבנים ביציאה של המנהרה. מפחיד, לא נעים, אבל ממשיכים. מה הרגשה הכללית שלך לגבי המצב? שצריך לטפל במצב. לתת יותר ביטחון, להוציא יותר שוטרים, וזה יעבור במשך הזמן, זה עובר. חברה שלי עכשיו צריכה לנסוע לתל אביב, היא פוחדת, אז אני מתלווה אליה באוטובוס. זהו, מקווים שיהיה טוב. יצא לך בימים האחרונים לנסוע באוטובוס? כן, אתמול במוצאי שבת נסענו לעיר. אתה יכול לספר על התחושות שעברו לכם? ולנו ספציפית לא, כאילו, לא נפלו לנו אבנים או משהו על האוטובוס, אז לא זה, אבל ראינו את הוידאוים, וכן, יש תחושה של, יש לחץ כאילו, מפחיד להסתובב קצת באוטובוס, אין ספק. ממש עצוב לי שהמדינה לא יכולה לספק לנו ביטחון, זאת עיר לכל דבר, ויכולים לקרוא לזה מחוץ לקו הירוק, או איך שרוצים לקרוא לזה, זאת עיר שהיא של מדינת ישראל, של מדינה של היהודים, ואין שום סיבה שיפגעו לנו בביטחון פה.